אז מה, מי עוד הגיע? יש פה צעירים? 16, 17 הגיעו? יש פה טינג'רס, בן כמה אתה? 17. 17, מעונן פעיל. איזה כיף זה, אה? איך אתה חרמן ברגעים אלה, אחי. אם אני חותך אותך עם קום דם, מציעים שפריזים של זרע. כל כך טעון מינית עכשיו, נכון? וגם עוד לא משתרע לך הכל, אתה לא יכול להתחיל עם בחורה, אתה בא למישהו, בוא לסער, אתה לא יכול להתחיל איתך. קורה חייפים שאתה רואה פורנו ב... ופתאום כדי שאתה בא לגמור, נכון? כאילו פתאום יש פרסומת, נכון? וכאילו הפרסומת מסתלבט עליך. קליה? שאני השפשף? אתה לא יודע כאילו... הפרסומת מדלקת עליך. אבל זה כיף לי להתדברות, נכון? אתה קם בבוקר, אמא שלך עצרה שיניים, שטף לבנים, הבאת ביד, לך לבית ספר עינה. חמוד, אתם צוחקים, אבל הוא, איך הוא יודע? איך הוא יודע? מה? מאיפה אתם? איך? מודיעין! אה, זה הכל האזורים של חנוכה, מכבים, חשמונאים. פעם שכבתי עם מישהי מכבים, הקונדום הספיק לי 8 ימים, זה היה קטע, זה היה נס. ומה אבא עושה בחיים? לומד. איך? לומד. מה אבא, מה אבא? אבא, אבא. מה אבא עושה? שוטר. שוטר, אתה צריך כאילו רק מילה אחת. לומד! שוטר! אבא שלך שוטר באמת כאילו? מה, שוטר כאילו מרציני כזה? משהו כזה בלש או שכאילו שוטר תנועה? אתה נטול מודעות טוטאלית, כאילו, אתה אין לך מודעות, אתה לא יודע מה קורה איתך כרגע, אתה לא מבין מה... אתה חרמן כאילו עדיין מהקטע של הרמנו. איך קוראים לך, מתוק? אורי. איך? אורי. אורי, יש לך גם אותו סגנון? אורי, אותו סגנון. אורי, שוטר, גומר! אני רואה לך את חברה שלך מידה, אתה גומר, גומר! יאללה, תן לי מוזיקה, בוא נתחיל את המופע הזה, let's go! לא, הייתה איזה כותרת אחת נוראית, שכאילו היא חמקה מתחת לרדאר, לא יודע אם קראתם על זה, זה כאילו מורה בכיתה ד' שהוציאה ילד עם האוזן, כאילו תלשה לו את האוזן, איך שהיא הוציאה אותו, והוא יצא החוצה של אדם והיא נשארה מומה עם האוזן בפנים. אבל מה זה גאוני, כילד בחוץ ועדיין מקשיב בכיתה. איי, אגב, יש פה קשישים יותר, כאילו גם הגיל השלישי מת עליי, מת על תמיד בפרלמנט עם הבתי קפה, נאור, בוא שם איתנו ירליץ! בוא תראה מה זה, הנכד שלי קנה לי אייפון חדש, עשי הקדמה, אתה לא מבין איזה יופי, אתה לא מבין. בסדר, יש הרבה. מה, חוץ מזה מה, הכל טוב איתכם? אה? איך אתם אוהבים כאילו להתלבש בחורף? כיף להתלבש בחורף, אני מזמין הרבה באיבי, וזה, הזמנתם באמזון, בבלק פריידי? הזמנתי מהיר, שאני מאוד מאוד הייתי מבסוט ממנו. ועכשיו היו כמה ימים של חורף, אז כאילו אתה כולך נרגש כזה, מה מותק? אתה רוצה להגיד משהו? מה מותק, דבר, אני רואה שיש לך צורך, מה? איך? דווקא שלום. שלום? סתם פתאום באת לעשות לי שלום? למה דווקא עכשיו באת לעשות לי שלום? מה מותק? בגלל שדיברתי על מאיר? מזהה איתך, מאיר. מה? מזהה איתך. אה, עם המאיר? מה הזדהית? שמה מותק? אה, הזמנת ואיזה כיף שאתה מקבל את המייל, אה? צוף שנייה, אני רוצה לדבר איתו לבד היום. לא הבנתי, כאילו, מה, כאילו, שכחת שיש פה הופעה, כאילו? כאילו, דווקא הקטע של המייל דיבר אליך, אמר, לא, לא, אני לא יכול לדבר אליך. כאילו... החסרי מודעות יושבים שם. זה לא משוגע של חסרי מודעות. אז הזמנתי באמת בעיל אחד השווים, גם קיבלתי מחמאות אליו וזה, וכאילו, מדעתי אותו לפני שכאילו, די החורף. ושמתי אותו ב... מה, דווקא הקטע הזה מדבר אליך ככה? לא, כי בארץ, אתה יודע, אין הרבה ימים של חורף, ואז היה חורף, אמרתי, אני לובש תמיד כמו מלך, אני יוצא במעלית, הזקנה של הבניין, איזה מעיל יפה, ואני עושה לה כזה, כן, אני כזה עושה סלפי כזה במעלית, נכנס לאוטו, חורף, קר, אשכרה קר. אני נוסע עם האוטו, פתאום השמש יצא. אמרתי, מה, הכל טוב, שמש, שמש חורצית, שם משקפי שמש, יותר טוב, מעיל, משקפי שמש, הכל טוב, אנחנו לא בלחץ. אני יוצא החוצה, אני רואה שמש יוצאת, יוצאת, היא גם עושה לך ככה. היית פעם שמש עושה לך זין? עשיתי לה ככה, ושמתי את העיניים בתוך המעיל, ואז אני מרגיש שאני מתחיל להזיע, המעיל. אני אומר, איך זה יכול להיות? עברו 13 מעלות, אני מזיע. אמרתי, מה, אני אסריך את המעיל של דולצ'ה גבאנה עכשיו? אז חזרתי שנייה לאוטו, הורדתי את המעיל, נכנסתי לפיצוצייה, בא לי איזה מישהו, אמרתי לי, מה, נאור ציון, לא, קר לך? לך תספר עכשיו מה שעברת עם המעיל. עכשיו, אתה לא יודע, כאילו, אין חיימי חורף במדינה הזאת, אחי, אז בסוף, כאילו, עזבתי את המעיל. כאילו, אתה מבין את הבאסה? לפני כמה זמן, כאילו, מה, אני צריך לנסוע לצפון כדי לבוש מעיל? הייתם בבריסל דווקא? משפע מה בבריסל? כן. זה כן מיואש. כי בריסל זה מקום, אני הופעתי שם לקהילה הישראלית. קודם כל לקחתי מעיל.
המעיל הוכיח את עצמו, היה באמת קר שם ברמה של איפה, זה כאילו קור ברמה שהיא לא, זה לא נסבל כבר, אז אני אומר למישהו בחוץ, בחוץ למעלה, what is the temperature? זה זה, well, it's minus 3, but because of the wind, it feels like minus 11. יש להם חישובים כאלה, אמרתי, יאללה, אני נכנס לחדר, נכנסתי לטינדר, קרתי שם איזה פלמית חמודה, התחילה להתכתב איתי, קלטה שאני מפורסם במדינה שלי, נפתחה אליי, שאלתי אותי, so how big is your dick? אמרתי לה, well, it's 17 centimeters, but because of the wind, it's like 25. Yeah, I like this right here. Makes me feel free. It's got that, you know, that bomb. Ba-dum-bum, ba-da-da-da-da, mister. Ba-dum-bum, ba-da-da-da-da, world.